High on a hill was a lonely goat herd, lay, hoodlay, hoodlay, hee-hoo. Loud was the voice of the lonely goat herd, lay, hoodlay, hoodloo. Folks in a town that was quite remote heard, lay... סבתא חנה בשבילי היא מודל ליושרה וישירות. אני זוכר שפעם סבתא לקחה אותי לשיחה צפופה, שהייתי בן 13-14, משהו כזה, ואמרה לי שבתור אח בוגר אני צריך לקחת אחריות ולדאוג ליעקב וללמד אותו ללכת מכות, כי היא מאוד דואגת לו. וזאת בשבילי סבתא חנה. סבתא בשבילי היא יום כיף של יום בשבוע. ביום שהגיע תורי, בתור ילדה, אני תמיד ביקשתי מסבתא להכין לי חביתה מתוקה. מאוד אהבתי את המאכל הזה. היינו יושבים בארוחת ערב, סבתא חנה, סבא יולה ואני, ואוכלים ארוחת ערב. אני כמובן את החביתה המתוקה שלי, סבא המון זיתים. ואחרי ארוחת ערב, סבתא שאלה אותי אם אני רוצה לשחק משהו. בדרך כלל שיחקנו שלושתנו רמי קוב. לפעמים שיחקתי רק עם סבתא, לפעמים שיחקתי עם סבא וסבתא, ונראה לי שתמיד הם שמחו לתת לי לנצח. בעצם ככה אני נפרדתי מסבתא. כמה ימים לפני שסבתא נפטרה, היא שאלה אותי, בואי נשחק משהו. ואמרתי לה, מה את רוצה לשחק? היא אמרה לי, רמי קוב. ישבנו ושיחקנו, סבתא ניצחה אותי. וזאת הייתה הפרידה של סגירת מעגל מבחינתי הכי יפה שיש. אני זוכרת שכשהייתי בת 10 בערך, אז גנבתי את האפיקומן לסבא באחד ליל סדר, וביקשתי תותים עם קצפת וגלידה. וכמה ימים אחרי זה סבתא הזמינה אותי אליהם הביתה, וחיכתה לי המון גלידה והמון תותים. אני זוכרת שזה היה חגיגה ענקית, ושאחרי זה כאבה לי הבטן מאוד מאוד. זה היה דוגמה לסבתא איך היא מפנקת בלי שום גבול. זה הזיכרון הכי טוב שלי מסבתא. אני זוכרת מסבתא חנה את החביתייה המדוברת, שכל שבת שהיינו באים לבקר ביבנה הייתי מחכה למוצאי שבת בשביל להגיע לבית של סבתא ולאכול חביתייה, שעד היום אני לא מצליחה לשחזר את המתכון הטעים, כמו שלה בדיוק. אהבתי אצל סבתא חנה את הנתינה שלה לבעלי חיים, ואני זוכרת איך שהייתה משאירה חריץ של חלון פתוח, בשביל שהחתול יצא וייכנס מתי שהוא רוצה. היא משאירה לו סדין חשמלי שלא יהיה לו קר בלילה. היא הייתה מודל לחיקוי שלי באהבה לבעלי חיים. אהבתי את זה אצלה מאוד. מה שהכי אהבתי אצל סבתא זה שהיינו באים כל אחד ביום שנקבע לו, נראה לי שאני הייתי ברביעי, והיא הייתה מכינה לנו ארוחת ערב מיוחדת עם ספיישלים של טוסטים וקולה עם סירופ, שהייתה מוכנה מסירופ ומסודה, וחביתיות, דברים נורא טעימים, היא מאוד פינקה אותנו. אנשים טובים, הם אנשים טובים, תפקחו את העיניים, תסתכלו סביב, פה ושם נגמר החורף ונכנס אביב. הזיכרון הראשון שלי מסבתא חנה ומסבא יולה היה שבת בצהריים שהייתי ישן עצמנו בחדר הקטן, קורא ספרי קארל מייל, המון דברים זוכר בתחום האוכל, באדמה מטוגנים, סלט, ירקות קצוץ, דקל פטרוזיליה, חילבה בשבת, סעודות ליל שבת, החטיפים העגולים, דקים, חסרי טעם שאי אפשר להפסיק לאכול, איטנגו בעונה, בירחומיזלי ועוד ועוד, המון ממתקים. ומאז אני בדרך שרה במקומה.
סבתא בשבילי זה ערב תרבות ביום שני, כל שבוע. לבוא, ללמוד לאכול בסכין ומזלג, לשמוע מוזיקה קלאסית. והכי אהבתי אצל סבתא זה חביתה עם שוקולד. טוב, מקרה ספציפי שאני זוכר מסבתא זה היום שהבאתי לה את בוזי. חזרתי מהבריכה, בדרך הביתה, הגיעה אליי חתולה קטנה וחמודה. אספתי אותה על ידיי, הבאתי אותה הביתה, ואמא, איך שהיא ראתה אותה, אמרה, תעיף אותה לפני ששבעתי את עצבן. אמרה לי, תיקח אותה לסבתא, אולי היא תרצה אותה. הלכתי לסבתא, דפקתי לדלת, נכנסתי. כמובן שהיה שם קליק ראשוני, אהבה ממבט ראשון. שחררתי את החתולה הקטנטנה שלימים נקראה בוזי. עלתה במעלה המדרגות, התיישבה על רגליה של סבתא, ומשם דרכיהם לא נפרדו לעולם. לפני שנתיים בערך הייתה חלוקת המשניות ביבנה, וביקשו ממני לעשות חברות עם סבתא. אני כמובן שמחתי מאוד, ולמדנו וסיימנו את כל מסכת ברכות. הלימוד היה מאוד מעניין, סבתא היה הרבה דברים מעניינים להגיד, ממרומי שנותיה, וקיבלתי על עצמי בלי נדר, אחרי שסבתא נפטרה, להמשיך הלאה את המסכת הבאה, מסכת פאה, שיהיה לעילוי נשמתה, ואני מזמין את כולם להמשיך גם ללמוד משניות לזכותה, וזהו, מתגעגעים. כך, אני לא אשכח את החיוך שבע רצון של סבתא. הפעם הראשונה שנתקלתי בזה זה כשאני וזיו הודענו על חתונה. פשוט חיוך עמוק, שבע רצון, בלי הרבה דיבורים. פשוט כל פעם שהיה גם שמחה חדשה, סבתא מחייכת, חיוך טוב כזה, חיוך ככה שנכנס ללב. את זה אני לא אשכח, את החיוך הטוב של סבתא. אני זוכרת מסבתא חנה, שתמיד אחרי ארוחה בערב שבת בחדר אוכל, הייתה מביאה לנו שקית קטנה עם מרשמלו, שוקולד מריר ועוגיה, שלרוב פעמים הייתה מצופה בשוקולד. אני זוכרת מסבתא חנה, שתמיד במוצאי שבת הלכנו אליה, והיא הביאה לנו שוקולדים, וביום הולדת היא הביאה לנו מתנות שוות. סבתא חנה בשבילי זה יום שני בערב, ערב תרבות עם נוגה ביחד, עם תפוחי אדמה, חביתה עם שוקולד, איפה שלומדים לאכול עם סכין ומזלג, לא כמו אצל הישראלים. וסבתא חנה בשבילי זה גם לקמץ במילים, אבל להגיד בדיוק את מה שצריך ברגע הנכון, כמו שאומרים, אפשר לפוצץ בלון עם סיכה, לא חייבים לדרוס אותו עם טען. שהייתי כל שבת בבוקר מצטרפת לסבתא חנה לתפילה, ואחרי זה ככה באמצע התפילה, אחרי קריאת התורה וההפטרה, היינו הולכות ביחד לבית שלה, ובבית שלה הייתי עוזרת לה לחתוך סלט לארוחת בוקר בקערה הכחולה הזאת. סבתא כבר הייתה מכינה פה שום קטוש וקצת שמן ועלי טיבול, והיינו חותכות את המלפפונים והעגבניות והפלפלים, היינו חותכות את הסלט. אני הייתי אחראית על הטיבול ולערבב, ואחרי זה היינו מעבירים את הסלט לקערה אחרת. וכל שבת הייתי אוכלת עם סבתא וסבא, עם סבתא חנה וסבא יולה. שבת אחת יואב ואפרת אכלו איתם, ושבת אחת חזקי ואיסקה אכלו איתם בפי תור. וזה הזיכרון שלי, ואני זוכרת עד היום עולה בי הריח המיוחד של הסלט הזה. ובתור של יואב, כשהוא היה התור שלו לאכול, בסוף הוא היה שופך את המיץ של הסלט לכוס זכוכית ושותה את המיץ. סלט בטח יפה טעים. מאוד טעים. סלט הכי טעים בעולם. אהבתי לשחק עם סבתא חנה רמקוב בחנוכה. יפה מאוד. קשת שנגיע וניקה אל החלום, זה עבר, זה נגמר,
ונזכר ונשארת חי. ניפגש נתראה, לב אוהב אינו טועה, כמו על ים נזרום נזרום, נבקש עד שנגיע וניגע אל החלום. ניפגש נתראה, לב אוהב אינו טועה, כמו על ים נזרום Herr Gott, Sterne siegt, verreckt keine Moll. שנגיע וניגע אל החלום.